שלום, כאן חגי דודוף, מכללת BPM, מרצה לסאונד, הפקה וקיובייס. מכללת BPM היא המוסד המוסמך היחיד בישראל לתת תעודה של סטיינברג, בקורסים שאנחנו מעבירים. בסרטון שלנו היום, שהוא ארוך יותר מהרגיל, כי הלכנו הפעם על קונספט של ממש מיני שיעור, אנחנו נבנה קטע, כמה תיבות של איזשהו רעיון מוזיקלי, ונראה איך בפשטות, אפשר לבנות רעיון מוזיקלי שאפשר יותר מאוחר להרחיב אותו אולי לעיבוד שלם. אז הדבר הראשון שאני אעשה במקרים מסוימים זה למצוא איזשהו לופ מסוים. אני אמצא לי לופ כזה בעזרת הלופ בראוזר, שזה בעצם איזה משהו מנגנון לחיפוש לופים. בתוך קיובייס הוא נמצא ב-F6. לא ניכנס יותר מדי לעומק של כל חלון בסרטון הזה, זה תסוגה יותר כללית, אבל כעיקרון המסך הזה מדפדף במחשב באזורים, האמת שאם לא אומרים לו שום דבר אז בכל המחשב, אבל בכל מצב אחר אני גם יכול להגדיר לו איפה לחפש, ומחפש מדיה רלוונטית. מדיה יכול להיות לופים, פריסטים, כל מיני מדיות שקשורות לקיובייס, מידי וכו, וידאו, אבל מה שאני כרגע רוצה זה להתפקס בסוג אחד של מדיה, וזה אודיו. בשביל זה, אני בא לחלון הזה ואומר לי שאני רוצה אך ורק אודיו. וזה מבטיח לי שכל התוצאות שאני אראה פה, זה חלון התוצאה, הם בעצם קבצים של אודיו. עכשיו, כל המנגנון העליון הזה הוא בעצם פילטר שעוזר לי לסנן את סך התוצאות, כי כרגע יש לי פה למעלה מ-10,000 תוצאות. זה די קשה למצוא את מה שאתה רוצה בסבך כזה. אז אני אשתמש בקטגוריות פה שבעצם יצמצמו לי את התוצאות פה, ואני אוכל לעשות אודישן פה. ככה זה הולך. אז מה שיקרה עכשיו זה אני מדליק את הכפתור הזה, שנקרא אוטופליי, מהרגע זה והלאה, כל לופ שאני נוגע בו, בעצם מתחיל להתנגן אוטומטית. זה חוסך לי את הצורך לגעת ולעשות פליי, לגעת ולעשות פליי. אז קדימה, בוא נגיד שאני הולך על משהו שהוא יותר מבוסס לכיוון אלקטרוני. אז דבר ראשון, אני אגדיר פה drum and percussion, כבר ירדנו ל-4782. ואני עכשיו אגיד לו beats, 802, זה כבר הרבה יותר ריאלי. עכשיו אני יכול גם, על פי ז'אנרים פה, לסנן את זה עוד יותר. אז בואו נראה. אגב, מה שאני מחפש עכשיו הוא לא בהכרח תפקיד שאני אוהב, מספיק שיש שם איזה מכה אחת או שתיים שמדברות אליי, וזה יכול להיות טריגר לרעיון מוזיקלי שלם. אוקיי, אני אוהב את זה. דאבל קליק, זה נכנס לפרויקט. בוא נחפש עוד. אני גם יכול להגדיר סטייל, וזה עוד יותר יצמצם לי את התוצאות. נגיד אלקטרוניקה ודנס, 423. פאפ, 50% פחות. אלקטרו, 157. לצורך העניין, ניקח את זה. וזהו, יש לי פה שני חומרי גלם כרגע, שני לופים. עכשיו אני פותח ערוץ אינסטרומנט. ערוץ אינסטרומנט זה ערוץ שאפשר לפתוח בו כלים וירטואליים בלבד. אני אקח את Groove Agent 1 לצורך העניין, שזה סמפלר של תופים, הוא בא עם קיטים מוכנים, אבל אני גם יכול לבנות קיטים משלי בפשטות. You know? פה. ואני אבנה עכשיו איזשהו משהו משלי. אני אעשה את זה בדרך הבאה. אני ארוד אוקטבה במקלדת. הנה, עכשיו אני רואה שזה מגיב בעצם באוקטבה הזאת, בבנק הראשון. ואני עושה מה שנקרא fishing for samples, דג לדגימות. אני אשתמש בשביל זה ברמקול הזה פה. זה לא משנה האמת גם אני במיוט או לא. תכלס יש פה רק שני אלמנטים, מהבאס והסנר. אז אני אגיד שאני אקח את הסנר הזה. עם ההיית אפילו הזה שמחובר עליו, אני לוקח את ה-Select Tool. עכשיו אני רוצה שהבחירה שלי תהיה חופשית לגמרי, לא מדורגת כרגע, כמו שאתם אומרים, ממוגנטת לביץ, לפעמות. אני מבטל את הסנאפ. אני אתחום את זה מפה עד לפה.
ואני גורר את זה. עכשיו, אני בדרך כלל גורר את זה למקומות שבג'נרל מידי זה היה יושב בהם. זאת אומרת, ראה זה מקום הגיוני לסנר. תכף נטפל בזה, אבל יש לנו כרגע סנר. עכשיו, בואו נראה מה עוד אפשר לקחת מפה. רמקול. ודרג לפה. לא רע, לופ הזה מבחינתי סיים את תפקידו. הלאה. בואו נראה איזה חומרי בנייה אפשר לקחת מפה. אוקיי, פה יש שלושה. יש את זה ואת הרעש הזה פה. ואת שני אלה. בוא נעשה את זה ככה. אני רוצה אותך. בוא לפה. אותך אני אקח לחוד. בוא לפה. אני אקח גם את זה. אחרת אגב אני יכול לדייק את החיתוך יותר, זה לא באמת משנה. אבל אני שם אותו בסול. אני כרגע לא שם את זה על שחורים, כדי שאני לא אחרי זה אסתבך איפה שמתי אותם, כי כבר אין פה היגיון כל כך של... של היד בייס טרום סנר, זה יותר אוסף של סאונדים. עכשיו ניקח את כל מה שעשינו וקצת נדייק אותו. כי לדוגמה הבאה, פה יש לי קצת סחיבה שאני לא אוהב אותה. שהמעבר לזה שאפשר לגרור דברים לפה, אפשר גם לערוך אותם. אז אני נכנס לעריכה של הוויס עצמו פה, אני מחליט שאני לא רוצה את הריקושט הזה בסוף. בוא נהפוך אותו ברוורס אולי. זה גם כן קצת נקצר. אוקיי, זה לא רע, מתחיל להתבשל פה כבר איזשהו משהו. אז בואו נמשיך ללכת עם התהליך, זה מבחינתי משוחרר, הערוץ הזה, נקרא לזה כבר שם ביט. עכשיו, אני לא יודע מה הטמפו הזה, אני יכול לספור אותו בעזרת כלי נחמד שיש בקיובייס שנקרא ביט קלקולטור. הנה הוא. ומה שהוא מאפשר לי זה לעשות טאפ טמפו, להקיש את הטמפו בעצם בעזרת הספייס ברוח בר, ואז אני לא צריך לנחש ב... בטרנספורט בר, מה היה הטמפו, אני פשוט יכול לראות מיד את המספר, אז אני ניגנתי משהו, אני מכיר של הספייסבר, מסתבר שזה 125, 126, משהו בכיוון הזה, זאת אומרת, יש לי כבר קריאה מאוד מדויקת, של בעצם מה שאני שומע בראש, אז אני מנטרל את הטמפו טרק, כדי שאני אוכל לשנות את הטמפו הפועדנית, ואני שם את זה על 126, קליק, בוא נשמע. בסדר גמור, אני מקליט ספירה מראש של תיבה אחת, קליק, והנה זה בא. זהו, בסוף עשיתי מין סינקופה כזאת רק כדי שזה יהיה מגוון יותר קצבית. אז זהו, זה הביט שלי, עקבתי אותו. עכשיו בוא נכנס לבפנים ונסדר אותו קצת. כשנדבר לסדר אותו קצת, אני מתכוון מבחינת הקצב ריתמית, כי פספסתי פה, הערך מפה יקבע, כמובן, ואתם רואים את הצפיפות של הרשת, לאן הערכים האלה יתעגלו במיקום שלהם, כשאני אלחץ על קוונטייז, על קיו, או על הכפתור הזה פה לחלופין, ששסרית הסורה שממש מכסה את כל הסיטואציות שאני התכוונתי אליהם. וואלה. נמחתי את זה. זהו, זה היה בסדר גמור. גם אני פותח רגע את גרוב אייג'נט. ובא לי להעלות לו את הפיץ', הוא נשמע לי יותר מדי ישר.
בסדר גמור, זה טוב, טוב. בוא נעבור לשלב הבא, ואנחנו נעבה פה את, את הלופ הזה בעזרת עוד שכבה. כי זה בעצם מין לופ מטובלן כזה, הוא לא ממש יש לו נפח להיות משהו עצמאי בפני עצמו. אז אני אפתח עוד ערוץ אינסטרומנט, עם עוד Groove Agent 1. אני קורא לזה Main Beat, למרות שאני לא יודע אם זה מה שיצא בסוף, אבל זה הכוונה שלי, שזה כאילו הביט היותר עיקרי. אגב, אני אוהב לתת צבעים על פי תפקידים. זה עוזר לי כאילו בעין להבין מי זה מי, וכשיש לך פרויקט עם הרבה ערוצים, אז זה הופך להיות מאוד די אקטואלי. אפשר לעשות את זה או מהחץ הקטן פה, ב-Cubase 6, או Shift וקליק על השדרה הזאת, ואז בעצם לבחור. אז בואו נראה. פה אני אקח סתם איזשהו קיט מן המוכן, זה לא באמת משנה. נגיד, פאנקי האוס קיט, מה שיהיה. בטוח יש בו בייסלאם שמן דובון. זה משהו שקצת חסר בעסק שלנו, והייטים נחמדים. זה פחות או יותר מה שחסר, נכון? אז בעצם אני עכשיו מאלתר, ואני אעשה את זה, נגיד, שכבה אחת של הייטים, שכבה אחת של סנרים, שכבה אחת של בייס טראמס. אני לא עושה את הכל ביחד כרגע, כי ממש אין לי מושג מה אני רוצה. אוקיי, זה לא רע. לוקח את זה, קוונטייז, כן? עכשיו, עוד משהו קטן שכדאי לעשות, זה לסדר את הדגשים קצת. אופם. זהו. אז בסופו של תהליך יש לנו את הלופ ההט הזה, בואו נוסיף בייס טראם. חיביתי את ההקלטה, אני מחפש משהו בסנר. אוקיי, בוא נלך על זה. נקצר לו קצת הזנב. יותר מדי רווה פה לטעמי, אז יכול להתערב בזה, נכון? לא חייב לקבל את זה כמו שזה. איזה בא. אוקיי, לא רע. שכבה האחרונה של ה... קלפים האלה, היה לי כמה דברים שלא אהבתי, זה לא אהבתי, ובאופן כללים קצת חזקים. אגב, הקיצור דרך הזה, קונטרול A מסמן את כולם, קונטרול שיפט מעל התו, וזה יכול בעצם לגרור למעלה ולמטה, ואז קום לרדת כל פעם למעלה, זה יותר נוח. כל השכבות ביחד. אז יש לנו ביט בסיסי. אוקיי, אז בואו נחפש את הבאס עכשיו. אני הבאתי פה את רטרולוג. וברטרולוג אנחנו נכניס חיפוש לסאונד באס. נעשה אודישן זריז. נשמע טוב מספיק. כרגע ניקח אותו. סאונד מעניין. אגב, עוד משהו שאני אוהב לעשות, יש לי after touch במקללת. After touch זה מה שקורה after you touch. זאת אומרת שאחרי שאני לוחץ, אני מוסיף לחץ, ואופ, אני עדיין לוחץ על אותו כלי, אתם רואים? אבל האקסטרה לחץ הזה, האקסטרה פרשר, שולח גם מידע של מידי. ועם זה בצורה מאוד מוזיקלית וטבעית, אפשר להוסיף הרבה פרמטרים מוזיקליים. אז אני אקח after touch. וזה אגב, מה שאני עושה עכשיו יותר קשור לסינתזה, שזה קורס בפני עצמו, אצלנו במכללה, אבל יד הבסיסי בזה לא מזיק, ואני נגיד, אני רוצה להשפיע 100% על הקאט-אוף. בוא נראה איך זה יישמע. אוקיי,
זאת אומרת, שימו לב מה קורה פה, אני מנגן, נגיד. ואז האקסטרה פרשר, אני מביא את התנועה הזאת שמוסיפה משהו לקאט-אוף. אולי זה קצת יותר מדי, אבל 100% בנות. נעשה הפוך. נורא, האמת זה מעניין. טוב, ניקח את זה כרגע ככה. הלאה. ובוא נקליט תפקיד בס. אוקיי, לא רואה חוץ מההתרסקות הזאת שהייתה לי פה. אז בעזרת מידי כמובן שאפשר למחוק את כל הראיות שדבר כזה אי פעם קרה. וסיימנו. נסדר את זה קצת. כן, עכשיו לא שזה באמת משנה, אבל אני אסדר בוויז'ואל קצת את האורחים. אופס, זה לא מה שהתכוונתי. Quantize Ends, שסופים יהיו לנו קצת יותר מיושרים. את ה-Overlaps הזה אני גם לא כל כך אוהב, אז אני מחק אותו. מה הסיפור? ואז התוצאה היא כזאת, היא כמו ששמעתם, ורואים גם פה בגרף את התנועה של ה-After Touch, שהיא בעצם מה שיכניס פה את כל החיים בסאונד הזה. אוקיי, אז יש לנו בס בסיסי. מה שנעשה עכשיו אולי זה נוסיף עוד איזה אפקט אחד. אתם יודעים, עוד משהו ששווה לנסות. בואו נשכפל אותו. בשכפול הזה אני מעלה את הכל אוקטבה. ופה אני מכניס במידי אינסרט, שזה אפקטים של מידי את הארפאצ'י. בעלייה, עורך שתי אוקטבות, אופס, יצאו לי שלוש, נו שיהיה. צלילים נורא קצרים. מי שלא יודע מה זה מידי אינסרט, זה בעצם אפקטים שעובדים ברמת האינפורמציה של המידי, עוד לפני שהיא מגיעה לכלי, זאת אומרת, זה בעצם, לכאורה אני מנגן דברים שונים, כן? וזה נשמע ככה. כן, בוא נוריד את זה אוקטבה בחזרה. עכשיו, יש בעיה בסאונד הזה שיש לו קצת גלייד בין הצלילים, אז אנחנו נבטל את הגלייד שלו, איפה הגלייד פה? No glide. תוך שתי שניות נהיה לנו פתאום עוד שכבה, זה עכשיו יותר נהיה משהו שהוא ארפ סטייל, זה כבר לא ממש בס, זה חצי תפקיד הרמוני. לא, באמת זה כתב, זה לא ממש הרמוני. לא משנה, ואני יכול לנסות דברים שונים עם העסק הזה, זה נורא נורא מעודד את היצירתיות. אוקיי, לוקח. עכשיו, כדאי לעשות עוד משהו קטן, אולי לשנות קצת את הסאונד הזה, כדי שיהיה שונה מהעותק שלו. אוקיי.
עכשיו, יש לפנות לו קצת מקום ברמת המיקס, לא שאנחנו עדיין במקום הזה, אני קצת ארחיב אותו. מילים אחות, אני לא רוצה שיהיה תקוע לי באמצע כל הזמן. שזה נכניס אפקט שהוא קומה אחת מתחת לאפקטים של המידי, אפקטים של האודיו. ופה אני אתחיל להניע אותו משמאל לימין, מימין לשמאל, וכו וכו וכו, בעזרת, נגיד את הרוטרי. זה הדמעה של לסלי, כן? זה נשמע ככה. אוקיי, מעניין. אגב, שומעים את הסאונד הזה בסולו, יש לו קצת בעיה של טיקים, נכון? אז הריליס. זהו. אוקיי, לא רע. זהו, פה יש לנו כבר איזשהו כמה רעיונות גולמיים, ביותר, שאיתם אפשר אחרי זה לפרוס אותם, אתם יודעים, לאורך הזמן, לגוון, לייצר וריאציות, שונות ומשונות, וזה עוד לפני שבאמת נכנסנו לעניין של אפקטים, כי זה כרגע באמת, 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 באמת נורא יבש. נגיד, אם כן להדגים על רגל אחת או צד, אולי אחת קטן, זה, תיקח את הביט הזה, וכמובן שהייתי מרטיב אותו ברוורב, אני כרגע אשים אותו באינסרט, למרות שאפשר גם לשים אותו בסנד, קח את הרום וורק שהוא טוב לדברים כאלה. פלסטיק. פחות פלסטיק. כמובן שעדיף להפריד את הבייס טראם ויוצא טיפול נפרד לכל אחד, אבל אנחנו לא עסקים בזה כרגע, אנחנו מנסים לשפוך החוצה כמה שיותר מהר איזשהו רעיון. ואחרון, אולי דילי פינג פונג מסוים פה על הפינג פונג דילי, על הביט השני. נקודה טובה שתמיד מתחילת איזו שמינית מנוקדת, לא אוהב הרבה החזרים. לא רע, נפלטר את הנמוכים מהחזרים. וקצת הגזמתי ברוחב. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז בסופו של דבר, תהיה התוצאה אשר תהיה, זה פחות העניין פה, זה יותר הדרכים האינסופיות שיש בשביל להגיע למשהו מוזיקלי, בעזרת טכניקות. טכניקות כמו ליצור קיטים בעצמך, לדעת לשלוף את הכלי הנכון בזמן הנכון, הרבה פעמים זה 90% מהעבודה, לבחור את הסאונד הנכון מלכתחילה. וזהו, מקווה שיכולתם לשאוב איזשהו רעיון אחד יעיל מהסרטון הזה ולאמץ אותו לעבודה שלכם. בכל מקרה, אני הייתי חגי דודוף מכללת BPM, נשמח לראות אתכם, שיהיה לכם אחלה, תהנו.